sulla sola. E ora الله يرحم שבו בבקשה. ראיתי את הלוחמים הנפלאים שלנו שנמצאים עכשיו בקו החזית. הם יודעים שהעם כולו עומד מאחוריהם. הם מבינים את גודל המשימה. הם נכונים לפעול בכל רגע כדי למגר את מפלצות הדמים שקמו עלינו לחלוטנו. החמאס חשב שאנחנו נתפרק, אנחנו נפרק את החמאס. להרוג אותו, יש דברים שאנחנו... במה עליך אנחנו?